אותה ירב אורי זוהר, השרב, אני אומר לכם, היה גדול דור, לפי דעתי, זה אחד מגדולי הדור. אין שום ספק בכלל, בכלל אין ספק. תראו לכם, עבד חסיד גדול מן הארץ, אני אומר לכם, זה צער גדול. אני, ששמעתי את זה, הזדעזעתי. אני אומר לכם, זה היה איש אמת. איש אמת. ולקחת, אני ראיתי סרטונים שלו, זו פעם ראשונה שראיתי את זה, שבוע שעבר, ראו לי סרטונים שלו, מי שראה אותם בשחור לבן, איך הוא מדבר? הוא אומר, אדוני, מה אתה רוצה ממני? איך אתה עושה את המהפך הזה של אותו ההוא? בטח אתה ליצן, אתה ליצן, כמו שאתה עושה ליצן, אתה סתם רצה למתוח את כולם. אומר, תראה, אנשים מכירים אותי בתור ליצן, כי אני באמת משמח אנשים. מה אתה חושב שאני באמת בתוך תוכי ליצן? אני בן אדם, כמו לי וכמוך, זה העבודה שלי, אז כל זמן אתה חושב שאני ליצן. אני הבנתי את האמת לאשורה, ואתה תראה שאני אשאר איתה עד יומי האחרון. אני החלטתי, וזהו. הוא אומר לו, תראה, אני אסביר לך משהו. אני מדבר עם חילוני. הוא בעצמו חילוני, כי זה עוד לא יודע כלום. אומר לו, תראה, מה הבעיה? אמרו לי לא להדליק יש בשבת. אמרו לי לא להזיז את זה מפה לפה. מה אכפת? אז אני לא אזיז. אני לא מבין, זה נקרא עבודה, אתם יודעים, הוא מדבר כמו אחרים, זה נקרא עבודה, זה לא נקרא עבודה. אני לא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, מה אכפת לי? זה יפריע לי משהו אם אני אזיז? אני אשים שעות שבת לפני זה, מה הבעיה? אני לא מבין היום. נעשה ונשמע, אומר לו. תעשה ותשמע. בהמשך אתה תבין. אומר לו, וזהו. זה האמת, ואיתה אני הולך. רבותיי, הבן אדם הזה חיבר ספרים בקבלה, אתם לא מבינים מה זה. זה בן אדם שהגיע לרמות את הנביאים והכתובים, שמעתי אותו כמה פעמים מדבר, יודע אותם חלק. ש"ס ופוסקים. בן אדם לומד 18 שעות ביום, חייכם, אתם יודעים מה זה? כל יום, כל יום, כל... ביומו האחרון הוא נפטר, הוא היה, למד כל הלילה, הלך בוקר לתפילה, בנץ, חזר, ושם הוא סיים. 86. 46 שנה. אתם יודעים מה שזה? כמו רבי עקיבא, בגיל 40, חזר בתשובה. מי שיכול לבוא להגיד שמה רבי עקיבא? הלו! בעל תשובה, תראה מה זה רבי עקיבא. אשר רבנו אומר לקדוש ברוך הוא תן תורה על ידו. אפשר לתאר רבותיי מה אדם יכול בשנייה אחת, מחשבה אחת, יראו תשובה אחת, תהפך, אתה לא יודע מי זה. בוא הנה החלטה טובה אחת, אח שלי. קבלה אמיתית, אחת, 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 אחת. טובה מרדות אחת בליבו של אדם, יותר מכל התוכחות, מכל הנביאים, מרדות אחת, הוא מורד בעצמו. די! הוא דופק על השולחן. אתם חושבים שהוא לא נשך שפתיים? מה זה, 40 שנה בתוך החוב החילוני הזה, איפה שהוא היה? אתם חושבים שהוא לא נשך שפתיים, לא, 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 לא כיסא ציפורניים, הוא לא נשך את עצמו? שהוא היה רוצה כל כך ללכת באמת לעברו ולהיות שם עם כל ה... שבר, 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 כל יום מלחמה, מלחמה, מלחמה. עד שאחרי המלחמה, רבותיי, הניצחון ביד והשתבח שמולד. עכשיו זה רק לנזוק. ממשיכים המלחמות. המלחמות לא נגמרות. אבל זה כבר לבל אחר של מלחמה. זה לא מלחמה כמו שבא לתשובה לחלל שבת או לא לחלל שבת, ללכת למועדון או ללכת... זה היה כבר לבל אחר לגמרי. מלחמות הן שונות. המלחמות תמיד יהיו. להיות מלאך. רבותיי, להיות מלאך. חזוני שאומר שיש אנשים שמסתובבים בעולם, הם נראים לבני האדם כמו בני האדם. אבל באמת הוא מלאך. אתה יושב עוסק בתורה, אבל באמת הוא מלאך. אתה לא בן אדם.